אז מה קורה חברים? כאן אלירן. האמת זה יהיה סרטון ראשון שלי ואני די מתרגש. אז בגלל שזה סרטון ראשון וואלה, אני את האמת מתרגש. אני חייב להגיד לכם את האמת, כי בכל זאת סרטון ראשון וזה ערוץ חדש. אז אני מקווה שאנחנו נגדל עם מנויים וסאבים ולייקים. דבר ראשון, אני אשמח לשתף אתכם על איך אני מתרגש, כאילו שזה סרטון ראשון. אז האמת, אני ממש מתרגש בגלל שאני כאילו לא רוצה לעשות פדיחות עכשיו, כי בכל זאת זה סרטון. אז אני אנסה להיות כמה שיותר, בוא נגיד, לא להיות כזה פתחן. למשל, הם פתחנים. טוב, אז דבר ראשון, אני רוצה להגיד לכם שמי שפותח ערוץ חדש, לא יודע ומתבייש, אז דבר ראשון, אין לו בעניין להתבייש. אני בטוח שהוא יהיה טוב איכשהו יהיה. אמנם אני מתבייש, אבל אני לא נותן את זה לעצור אותי. עכשיו, אני לא רוצה להרוס עכשיו את כל לא יודע אם יהיה טעויות בתוך הסרטון. אני אנסה ככל שאפשר בלי אני לא יודע כזה איך להסביר, אבל פשוט אני מקווה שיהיה טוב. אז כמו שאמרתי בהתחלה, אני אשמח אם אתם אני אשמח לגדול, להיות בסופו של דבר יוטיובר, זה החלום שלי. אבל אני רוצה לא רק להיות יוטיובר, אני רוצה להיות סוג של יוטיובר, אבל שהוא לא רק כל הזמן במסכים, שהוא גם גיימר, גם עושה אתגרים, גם עושה דברים מטורפים כאלה. אז כאילו אני אשמח, אולי זה יוכל לקרות אם אני אראה שאתם באמת מאמינים שאני אוכל לגדול עם הערוץ. ואתם יודעים, מה יש לי מזל? לא נשחקתי יותר אז אתם יודעים, כאילו כל מה שגיימר צריך בשביל לעשות סרטונים טובים זה לייק ועוקב. עכשיו אין לי בעיה לעשות סרטונים גם בלי לייקים וגם בלי עוקבים, אז גם אם אתם רוצים אתם לא חייבים לעשות לי עכשיו לייק. אני לא מכריח אף אחד, אבל פשוט אני כאילו אשמח אם תתנו, אבל כאילו רק אם אתם רוצים. אני לא רוצה להכריח אף אחד, כל אחד אמור לעשות מה שהוא רוצה, אני מאמין בזה. וגם רגע, יש משהו טוב. אז בקיצור, אני
רוצה שהערוץ הזה יגדל בסופו של דבר. אני רוצה להיות יוטיובר כמו... אני אתחיל מקטן, כמו... לא יודע. כמו... קוראים לערוץ הזה? בקיצור, יש איזה יוטיובר שאני ממש אוהב, שהוא עושה שרתים פרטיים ולייבים. אני אבדוק בשביל לכם איך קוראים לו. זה דבר שאני ממש אוהב. אני כבר בטוח שאתם מכירים אותו, אז אני לא חייב... לא, לא. אוקיי, זה לא היה מתוכנן, הוא פשוט פרש. אוקיי. יותר טוב בשבילי. אז מה שרציתי להגיד לכם, שאני אשמח אם אתם תוכלו, אני אגיד לחברים שלכם למשל שאני ערוץ חדש ואני אשמח אם תעזרו לי לסגור אם אתם רוצים אני יכול אפילו של טוב, לפחות אני שמח שאתם הייתם איתי כל הדרך. טוב, אז אני חושב שכאן יסתיים הסרטון, ואני מקווה שתאהבו את זה. יאללה ביי.